שלנו. בעצם השאלה היא, איך הפכה ירושלים מקום קדוש לאסלאם הסוני? זה בעצם תהיה השאלה. כאשר אנחנו נעשה איזושהי פעולת תצרף, זאת אומרת פאזל של חיבור קטעי מידע, כי אין את הסיפור הזה בשום מקום בצורה מסודרת, אבל כשמחברים אחד ועוד אחד ועוד אחד, מגיעים לסיפור האמיתי. עכשיו, לגבי הסיפור האמיתי צריך כאן להדגיש כמה עניינים. דבר ראשון, כל דבר שבודקים באסלאם צריך להתחיל עם הקוראן. עם הקוראן, הספר הקנוני, המוסגר כמעט לגמרי, כי רוב הרפידי האסלאם. מה תפקידה או איך מופיעה ירושלים בקוראן? ואפשר לחור דף אחרי דף, לחפש בכל 114 סורות של הקוראן, וירושלים לא מופיעה שם אפילו פעם אחת. אף לא באחד מארבעת שמותיה הערביים, הלא הם איליה, זה קיצור של איליה הגדולים, השם הרומי, אור שלם, השם הנוצרי שלה, שהתגלגל את ג'רוסלם וכו', בית אל מקדס, בית אל מקדס, שימו לב גם לשם הזה, זהו השם הקלאסי שמופיע בהרבה מאוד חומר קלאסי ערבי, ושם שיותר מודרני, אלקודס, שהוא מטבע הדברים לא מופיע בקוראן, בגלל שהוא שם מאוחר מאוד. אף לא אחד מארבעת השמות הללו מופיע בקוראן. ואם אין משהו בקוראן, צריך להניח אותו הצידה וללכת למקור השני, הלא הוא החדית. החדית מלא וקדוש בסיפורים על ירושלים, אלא שכולנו יודעים שהחדית נפל קורבן לזיופים. ומי שמכיר את כל ז'אנר, הז'אנר הספרותי שנשמע ששמו אדם אל ג'ארח ודעדי, זאת אומרת ספרות הפגיעה וההכרזה על צדק, בצורה מודלית שזה שינוי, זה ספרות שלמה שנולדה במאה השנייה והשלישית של האסלאם, שנועדה לנקות את החדית מהזיופים שנפלו לתוכו, ובעיקר רקע המחלוקת הגדולה בין יורשי עלי או עלי ויורשיו לבין האחרים, זאת אומרת המאבק בין הסונה והשיעה. השיעה חיברה ספרי חדית למירותיהם שתומכים בתביעה השיעית לשלטון, הסונה, מה שנקרא הסונה, חיברה ספרי חדית שמקעקעים את התביעה השיעית ומבססים את התביעה הסונית, כאשר שני העולם הספרים הללו כמובן זה חדית שמצודק מהנביא מוחמד, בן פלוני אומר בשם פלוני, בשם פלוני, בשם אמוני, כן, שמוחמד אמר כך וככה. אז השיעים יגידו שמוחמד אמר שעלי הוא הנאמן בכל ביתי, אדם נחמד, אדם טוב, אדם מנהיג טוב, מנהיג רציני וכו'. זה חדית שיעי. חדית סוני, עלי היה גנב, כן? וכל מה שמסביבו, חברים שלו הם רמאים, אוקיי? זה דוגמה לחדית סוני. בסדר, כל מי שעיניים בראשו מבין ששני עמות הספרים הללו מזויפים, חוברו כמובן מיוחסים למוחמד, חוברו כאשר כנראה הסכסוך פרץ לאוויר העולם, כאשר זמן היה חליף, שלישי נגיד, לדעתי קודם, זמן שרומא היה חליף, היה, לדעתי, הבלגן התחיל ברגע שמוחמד מת, או אולי ברגע שקברו אותו. כבר אחרי מאז התחיל הבלגן, יש סימנים בכך, שעלי כבר חשב את עצמו כיורש, בסך הכל הוא היה גם החתן של מוחמד, קיבל את הבת שלו, אז הוא ראה בעצמו את היורש, אחרים זרקו אותו הצידה, ומשם, או מאז התחיל הבלגן. בסדר. בכל מקרה, החדית נפל גם קורבן לזיופים בגלל סיבות כלכליות, בגלל סיבות אישיות, בגלל סיבות פוליטיות, בגלל סיבות כאלו ואחרות, עד לכך שקמו תשעה חכמי חדית במאה השנייה של האסלאם בשביל לנקות אותו, והשאירו אחריהם תשעה קבצים על סחיח או על מוסנד, זאת אומרת, יש החדית הנכון או המבוסס, זאת אומרת שיש לו בסיס טוב של שרשרת נוסרית מהימנה, וזה משהו כמו 7-8% מהחומר. כל השאר יותר מ-90% זרקו כמזויף,
חשוב כמזויף, אולי חשוב כמזויף, נראה כמזויף, כל מיני ציונים שנתנו לחדית, וזאת. כל מה שיש באסלאם בירושלים הוא כבר בחדית. ולכן צריך לקחת את זה בארון מובל. ותראו, לא אני הראשון שאומר שחלקים גדולים מהחדית צויפו, מוסלמים לפני 1200 שנה כבר זעקו את הדבר הזה, הרבה לפני שקם המחקר המודרני על החדית. זאת אומרת, אין לי זכויות יוצרים על האמירה שהחדית ברובו הגדול, מזויף. בכל מקרה, הסיפור שלנו בעצם יהיה איזשהו אקומולציה, איזשהו צירוף של סיפורים שמופיעים בחדית ובסירה, זאת אומרת, בביוגרפיה של מוחמד, שמתארים פחות או יותר את הסיפור לדעתי האמיתי של איך הפכה ירושלים קדושה לאסלאם. הסיפור מתחיל בשנת 610 לספירה פחות או יותר בעיר מכה, כאשר אדם בשם מוחמד בן עבדאללה, נכד של הסדר של הקעבה, זאת אומרת כהן הזה, כהן הקעבה, משפחת אליטה, מתחיל לראות כל מיני מחזות אלוהים באותה מערה שהוא היה מבלה בה את המילות, רע חירה, גם אם תופעה לא ברורה, מה אדם לא יש לא מבלה את המילות בבית, אשתו, יש מה יפתח, לא מבלה את זה איזושהי מערה למעלה, מה אנחנו חושבים לבן אדם שמבלה את המילות לא עם אשתו אלא במערה, אוקיי? או שהיא לא יודע מה, אבל אדם לא מולה מערה עליו משהו. בכל מקרה, הבן אדם מתחיל להביא להם, לבני מכה, סיפורים מדהימים. על זה שאללה ברא את העולם בשבעה ימים, על זה שהוא ברא את האדם מטין, זאת אומרת מבוץ, את חווה ברא מצלה, ועל החטאים, ועל נוח, והתיבה, והמבול, ואברהם, ויצחק, ויעקב, ויוסף, והאחים, וכתונת הפסים שזרקו אותו לבור, מכרו אותו למצרים, מה שעכשיו היה בחורה ופרעה, ויציאת מצרים, ומתתורה, ותיכנסו לארץ שלי, וכל ה... כן, ודוד, ושלמה, וישו, ויוחנן, וכל הסיפורים הללו, שהוא מביא לאנשי מכה, אנשי דור. הם מסתכלים עליו, ככה, ואומרים, מה? למה, מה? זה מה שאתה מספר לנו? כל מה שאתה מביא לנו, כל הסיפורים הללו זה אסרטיון אל אהובלים בערבים. מי לא מבין ערבים? נוער. אסרטיר אל אהובלים, סיפורי הראשונים. תרצו המעשיות של הראשונים. או תרצו עוד יותר טוב, המייסס. הלגנדות, האגדות של הראשונים. אהובל תרקלין זה ראשון בערבים, אהובלים הראשונים. זאת אומרת, האשימו אותו שהוא ממחזר חומר יהודי ונוצרי. למה? כי מכירים את כל הסיפורים הללו. על אדם, וחווה, והצלע, ואברהם, יצחק, ויעקב, ויש, מכירים את זה מהיהודים, מכירים את זה מהנוצרים. אז מה אתה עושה לנו copy and paste? מותר לי? כל מה שאתה עושה, תאר לעזרה, אוקיי. מה שאתה עושה זה להגיע. אתה גנב ספרותי, לוקח מהיהודי, לוקח מהזאת, ואתה מביא לנו את אסרטיר אל אהובלים. עכשיו שימו לב, אם הדבר הזה מופיע פעם אחת בקוראן, שתיים, יאללה, פעם מישהו אמר. אבל הביטוי הזה, אסרטיר אל אהובלים, כהאשמה נגד מוחמד, מופיע בקוראן 11 פעמים. זאת אומרת שזה היה קבלת פנים, שכל פעם שהוא הגיע לאן שלהם, שהגיע אמרו, הנה, ממחזר, המעתיק, הפלדיאטו הגיע, נראה איזה סיפור הביא לנו היום. תחשבו על זה. כיכר השוק של מכה, כולם מכירים את כולם, זו משפחה אחת גדולה, מגיע בן אדם, ישר מתחיל להשאיר. זה היה המצב כנראה במכה, של מוחמד. זה גם מתועד בכל מיני שאלות, שבקוראן, הקוראן מתעד את המצב הלא נעים של מוחמד עמד מולו. כשהוא ניסה למכור את האסלאם לאנשי מכה. הוא גם מנסה לשפר את דרכיהם, שיפסיקו למכור עבדים. איך אתה יכול למכור עבד? אתה והוא, ברואי אללה. אז איך אתה מוכר ברואי אללה? אתה גם כן. מה אתה יודעת ממנו?
אתה ממית אותו מחוץ לחלות, מפשיט אותו או אותה לחלוטין, וכך אתה ממית אותם כדי שהכופרים משלים יראו את הסחורה. כי לא רואים מי קונה חתול בשק, או מי קונה עבד בתוך בגדים. הוא רוצה לראות איך הוא נראה, או איך היא נראית. למה? ככה, כי אפשר. תחשבו על ההשפלה, תחשבו איך מרגיש איש או אישה, כשעומדים ערומים ברחוב, מוצגים למכירה כאב. זה מה שהם עושים שם. באמת, הוא צועק על זה, זה הקם גדולה הוא הרע. היה להם עוד מנהג שם, שהוא היה למנת, כן, תבורת בלות בחיים, והוא מקדיש לעניין הזה פרק בקוראן, זועק, כן? בואי לדמנת, סוילה, בידי לי, זל בפוטיה, כן? כאשר ביום הדין, הילדה הזאת המסכנה, בת יומיים, ששמתם אותה בחוץ, מחוץ לממד, מהמאהר ושאוכלו אותה, אופי השמיים וחיות הארץ, בגלל איזה חן, היא נהרגה, מה עשתה לכם ילדה בת יומיים? והיא תישאר על זה ביום הדין, מה תגידו? יוצר סיטואציה של יום הדין כזה, כשאנשים עומדים ונשאלים על ידי השופט, היושב במרומים, למה הרגתם את הילדות הללו, באיזה חן? הוצאת אותם להורה, כן, אותו מנהג שהיה להם שם הרבה דלמנה. זועק על זה זעקה גדולה ומה. ועוד כל מיני דברים שניסה לשפר את דרכם. קורא להם להבין בארלה, האחד והיחיד, האבסטרקטי, למרות שהם היו עובדי אלילים, כולל את האלילה הקעבה. הקעבה, למי שלא מכיר, הייתה אלילה שהייתה אחראית, הסבא של מוחמד היה הכהן של המקדש שלה, היא הייתה אחראית על הפריון. למה? כי היא נראית כזה בצורה כאבן אליפטית כזאת, שנראית כמו בטן של אישה בהיריון. אז והאמינו שמי שלא עובד אותה, גבר או אישה, לא יזכו בפרי בטן. והוא זועק עליהם, מה אבן ופרי בטן? אללה בורא את הילד בבטן. הוא האחד והיחיד, הוא בורא אתכם, הוא ממית אתכם. כן, לכן זה, כן, בארי קוראים לאללה, כן, המומי, כן, הבורא והממי, בכל יקפה. זה לא האבן, זה לא כלום. אתם סתם עובדים אבנים, אוקיי? זועק עליהם על הנושא של עבודת האלילים, מה שנקרא מוקשיר, זאת אומרת, משתפים יחד עם אללה עוד כל מיני אלמנטים כמו אבנים, מעיינות, עצים וכל הדברים שמעבדו. לא אהבו אותו. הייתם אפילו שנאו אותו, ואפילו ניסו לרצוח אותו, 3-4 פעמים. עד שהוא מוכרח לברוח ממכה ועבר, עשה את הדין שלו במדינה, 622 לספירה, 12 שנים בערך אחרי שהחל את שליחותו במכה. עברו איתו כמה עשרות אנשים, עבורת שירון. ההצלחה שלו הייתה קטנה מאוד, בעיקר בגלל העובדה, תראו, לוקחות הנוצרים מספרים לנו שאין נביא בעירו. אין נביא בעירו. בייחוד כשהעיר כולה זו משפחה אחת. למה? כי אנשים מסתכלים עליו, אומרים לו, מה? אצלי גנבת לימונים כשהיית בן 3, ואצלי גנבת אסקליניות כשהיית בן 4, אז מה, הנביא פתאום מי אתה? אללה פתאום מדבר אליך? מה אתה אומר? אוקיי? כשאתה מכירים אותך, כשהסתדרת עם חיתולים, קשה לך פתאום להיות נביא. אתה יכול להיות נביא היום כשאתה בא זר, מבוגר עם זקן ארוך, עם חדר פנים. שם אולי יהיה מי שימים בך. אבל במקום שגדלת והרטבת בחיתולים, אף אחד לא רואה אותך כנביא. במקרה הטוב, יראו אותך כשופט, אם תהיה אדם נורמל. הוא בורח למדינה, זה העתיד של ההגירה. ובמדינה הוא הופך להיות, תוך זמן קצר, שופט. מה לעשות? הוא לא מכיר אף אחד. כן, הוא יכול להיות שופט לאום, לא מכיר מי מכובד, מי לא. ולאחר מכן, בתהליך, משתלט על העיר, הופך להיות לשליט, מצביא של צבא, ולא ספק שידורו לא נורמלי במעמד שלו, מנרדף, כמעט נרצח במכה, לשליט במדינה. אבל הוא רצה גם לאסלם את בני מדינה. חלקם היו יהודים, חלקם לא. אחת השיטות שהוא רצה לאסלם את היהודים או לשכנע אותם, זה הוא מפנה אז את התפילה שלו לירושלים. על מסגד אל-אקצא שמופיע באותו פסוק, השתבח הוא אשר הביא את עבדו בלילה מהמסגד הקדוש למסגד הרחוק. למה? כי
כבר 50 שנה מאז שהנביא מת, הוא מת ב-632, זה קורה ב-682, אף אחד פה לא זוכר ולא יודע איפה זה ג'ירנה ואיפה מסגד הקרוב ומסגד הרחוק, כל הסיפור הזה לא ידוע לבני השם, הם לא היו שם, לא, בג'ירנה והכל. הם לא מודעים למה שמתועד אצל רקים ואחרים. ולכן, על מג'ד אל-אקצא, בואו נגיד איפה הוא. בואו נגיד לכולם שזה בירושלים, כי ירושלים עצמה לא מופיע בקוראן, אבל אל-אקצא, בואו נגיד שזה של ירושלים. ומתחילים את זה, ניקח חופש מלחבר חריף נגד השיעה, ונתחיל לחבר חריף על ירושלים, לנפח את ירושלים על חשבון מכה, ולשנע את הראשית, לבוא במכה. דבר ראשון, מחברים פרשנות לאותו פסוק. פרשנות בחדית, כן? בקיצור, כן? פלוני ושל פלמוני ושל אמרים, שם משה מוחמד מספר שעל בורה קופאה אלייך, היא, כן, בהמה בין פרדה לסוסה, שלפי חלק בפרשנות יש לה כנפיים, לפי חלק אחר של הפרשנות יש לה טלפיים שמגיעות עד לאופק, כל כך נראה. רכבתי עליה, והיא הביאה אותי כערף עין אל הרחבה שלפני הבית, הרחב המשריף. קשרתי אותה לטבעת שהנביאים היו קושרים את בהמותיהם אליה. מה המשמעות? שאני נביא. ואז בא גבריאל המלאך, עשה לי מבחן נבואה עם כד חלב וכד מים, ובחרתי בחלב, וכד יין, בחרתי בחלב ולא ביין. כאן זאת אומרת, לא בקבוק, אלא כאן שאתה לא רואה דרכו, בחרתי בה, כן, בבחירה הנכונה, אמר לי את הנביא, ולקח אותי פנימה, התפללנו שתי רקעות, שתי תפילה קצרה כבר, והוא לקח אותי לרקיע הראשון. דפק בדלת, מי זה? גבריאל, מי איתך? מוחמד, האם הוא זמן? אכן, נפתחות הדלתיים, ושם עומד אדם. הדבר הראשון הוא השומר של הרקיע הראשון. קימן מברכה וחלק כתוב, ולקח אותנו לרקיע השני. מי זה? גבריאל, מי איתך? מוחמד, האם הוא זמן? כן. לפתחות את הדלתיים, ושם שני בני הדודה, יחיא ועיסא. מי אלה? יחיא זה יוחנן, עיסא זה ישו. בני הדודה, בני מרים, אחות אהרון ומשה. תוכיחו שלו. קיימו לי מברכה וכו' לכל טוב, והעלו אותנו לרקיע השלישי. מי זה? גבריאל, ואיתך, מוחמד, ומה, כן? נפתחות הדלתיים, ושם נמצא אידריס. אידריס, הלא הוא שק, בנו של האדם הראשון, גם כצדיק. קיימו לי מברכה וכו' טוב, קם אותנו לרקיע הרביעי. עוד פעם הסיפור, מי השומר של הרקיע הרביעי? יוסף. יוסף, צדיק. לקח אותנו לרקיע החמישי. מי שם שומר? הארון. הארון. קיבל לברכה לכם כתוב, קומה שישי. מי שם שומר? מוסא. משה. לקח אותנו לרקיע השביעי, ששם שומר הוא אברהים אל-חליל, כן? אברהם ידידו של אללה, שלקח אותנו לכיסא הכבוד, אני אקצר, אני עוד כל כמה שנים בדרך, לקח אותנו לכיסא הכבוד, ושם אללה נתן לי את מצוות התפילה, ועכשיו מגיע הדודבן על הקצפת, והתפללתי בראש כולם. זה עשה. מה הכל? התפללתי בראש כולם. על פי ההלכה באסלאם, מי שמוביל את התפילה, האימאם, הוא אך ורק המנהיג של הקבוצה. הפוליטי, זה היה קשר בין פוליטיקה ודת באסלאם. אם זה עיר הבירה, אז זה החליף. ואם הוא נשא או שהוא שיכור, אז הוא ממנה מישהו שיחליף אותו. ואם זה כל עיר אחרת, אז זה ראש הצבא, ראש המשטרה המקומי, מי שאחראי על העיר. כל מי שמנסה להוביל את התפילה שלא על פי הוראה או פקודה, נחשב כמורד במלכות. לא מעט מרידות באסלאם התחילו כשאדם הוביל את התפילה שלא ברשות. זאת אומרת, שעכשיו מוחמד מספר שהתפללתי מראש כולם, כאשר מאחוריו עומדים מי, בין השאר, משה מהרקיע השני, וישו מהרקיע השני. מה המשמעות?
שמוחמד הופך להיות המנהיג בברכת נביאי היהדות, משה והנצרות, ישו, תחת עינו הפקוחה של היושב במרומים, ובסוף הם, זאת אומרת, משה וישו, נציגי היהדות והנצרות, מוסרים למוחמד שליח האסלאם את שרביט ההובלה, את שרביטן. היהדות והנצרות בסיפור הזה, שם הסיפור המכונן של האסלאם, היהדות והנצרות הופכות להיות דין בבל, זאת אומרת, דת בטלה, כאשר האסלאם הוא דין הרחק, דת האמת, דת אמיתית. זה מצטרף לעוד פסוק בקוראן שאומר אם נדין חידלה עם אסלאם, זאת אומרת שהדת אצל אללה היא באסלאם ולא שום דת אחרת, ועוד בלי סוף פסוקים בקוראן שמתאים את הרעיון שהאסלאם הוא הדת היחידה וכל השאר לא שווה לנו. זאת אומרת שהאסלאם בראיית עצמו הוא דת שהגיע לעולם לא בשביל לחיות כתף על יד כתף עם היהדות והנצרות, אלא כדי להחליף אותה. תרצו, האסלאם לקח את תיאוריית ההחלפה הנוצרית צעד אחד קדימה, כאשר הנוצרים טענו שהם החליפו את היהדות. האסלאם טוען, האסלאם הגיע כדי להחליף את היהדות ואת הנצרות ולקח את כל מה שהיה להם. לכן למשל, אברהם הוא המוסלמי הראשון, יצחק, יעקב, כל הנביאים היו מוסלמים, אברהם הראשון היה מוסלמי, וגם דוד ושלמה, שלמה גם על פי האסלאם בנה מסגד בירושלים, ולא הייתה להם בעיה לקחת, כמו שלקחו את הנביאים של כל הדתות האחרות, ככה גם לקחו מקומות, השטח, כן, כיפת הסלע, גם כנסייה, הפכו אותה לקובה, כן, לכיפה, המסגד ברמלה, היה פעם כנסייה, הפכו אותו למסגד, המסגד בדמשק, המסגד האומאי, צמוד לארמון האומאי, היה כנסייה קודם, היה סופיה באיסטנבול, היה כנסייה, כאילו, לא יודע כמה שנים, בספרד, מסוף מקומות, כנסיות הפכו למסגדים, ברקונקוויסטה הפכו לחזרה לכנסיות, אוקיי? כי משום מה הנוצרים צריכים כנסיות? הרי הדת שלהם דין בטל, דת בטלה, אוקיי? זאת אומרת, שבאמצעות הפיכת הדתות הקודמות, היהדות והנצרות לדין בטל, האסלאם מתמודד כנגד ההאשמה שכל האסלאם זה לא יותר מאשר אסאטיר אל אוואלי. זאת אומרת, הדמיון עם היהדות והנצרות זה בגלל שהם לקחו מאיתנו, כי אנחנו דת האמת, ואילו היהדות והנצרות הם דין בבל, הפכו אותה, את ההיסטוריה. עכשיו, כל הסיפור הזה, שהוא הסיפור המכונן של האסלאם, שמכונן אותו כדת אמיתית, דת רלוונטית, דת ולידית, לא, דת עם תוכן, דת עם משמעות, על חשבון היהדות והנצרות, קשור לירושלים, לא למכה. אז לאן תלכו לחיש? למכה או לירושלים? בטוח שזה ירושלים. כאילו שם זה קרה, הנסיעה הזאת בלילה, הפנטסטית הזאת, הפנטזיה של הנסיעה בלילה, אוקיי? זאת אומרת שהקשר של ירושלים לאסלאם קשור עם הסיפור המכונן ביותר של האסלאם, שמציב את האסלאם כדת יחידה רצינית בעולם, כל השאר הכל זיופים של האסלאם. חיברו אותם חכמי חדית של יזיד עוד ועוד הרבה סיפורים נוסף על הסיפור הזה. מי שרוצה, מתועדים בספר שנקרא פדאי בית אל-מקדס, שבחי ירושלים, שכינס יצחק חסון, פרופסור יצחק חסון, זה היה עבודת ה-MA שלו, לפני כמה עשרות שנים, ויש כל מיני סיפורים על ירושלים, על הנפלאות שלה, על הסגולות המרפא שלה, ועל הערך של התפילה בירושלים, לפי חלק מהחדית'ים שחוברו אז, תפילה בירושלים כמו 1,000 תפילות במקום אחר, כולל מכה, לפי חדית אחר 7 פעמים, 77, 777 פעמים, כל אחד ממציא שם הסיפורים כדי לנפח את ירושלים, כדי להעלות את ערכה על חשבון מכה, כדי לשכנע את האנשים ללכת לחאג' לירושלים ולא למכה באותה מילים. מי שרוצה אגב למצוא את המקביל של זה אצלנו, במקדשים שיצר ירובעם בן נבט, על פי
מלאכים א', פרק י"א, בהחלט יכול לעשות את אותה הגבלה. יצר מקדשים, יצר חגים לא קיימים, יצר כהנים לא קיימים, בדן, בצפון ובבית אל, עם עגלים, עגלי זהב, כדי שאנשים לא ילכו לרגל. This too, זה גם כן, is the spot, נקודה, according to the universal belief, universal belief, כולל האסלאם, on which, וכאן הם מצטטים פסוק, הוא מתרבופתי, מצטט פסוק מתוך שמואל בק, David built an altar unto the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. ויבן שם דוד מזבח השם, ויעל בו עלו מושלמים. זאת אומרת, שעל פי המופתי, והוא היה ציוני קטן מאוד למי שיודע, מופתי רג'בי השתתף בהשמדה של ישראל. הוא גייס מתנדבים מבוסניה המוסלמים כדי לשמור את הגשרים שעליהם יעשו הרכבות שחקו את יהודים בגרעי להשמדה, חצי מיליון יהודים. ב-1944. זאת אומרת, הוא לא עושה לו שום בעיה, למרות שהצורר ישראל גדול. אבל זה שום בעיה, לכתוב שחור על גבי לבן, באנגלית שלא משתמעת בשני פנים, שהר הבית הוא מקום מקדש שלמה, וגם דוד אלה שלו מקדש שלמה. היום, הזמירות שונות לחלוטין. זה יוצר קצר תיאולוגי ברוך.
זה לא ייתכן. זה אתגר תיאולוגי על האסלאם לפתתי, לפני שזה בעיה טריטוריאלית, לפני שזה בעיה לאומית, לפני שזה בעיה חוקית, משפטית, אזרחית או כל בעיה אחרת. זה דבר ראשון בעיה דתית, מפני שהאסלאם לא מסוגל לעמוד ולראות שהיהדות חוזרת לחיים אחרי שהיא הפכה להיות לדין אל-באטל, עוד בשמיים אז, כשמוחמד הובא לשמיים. זאת אומרת, שהמאבק על ירושלים הוא בעצם המאבק על הוולידיות של האסלאם, על הערך של האסלאם. כי אם היהדות חוזרת לחיים בירושלים ובהר הבית, לאסלאם אין מה לעשות, פתאום יבואו עוד פעם ליצרי העיר ויגידו שהאסלאם הוא לא יותר מאשר אסתיר אל-אוואלי. הם אובססיביים בנקודה הזאת, כי זה מציג אותם במערומי הפלגיאט של האסלאם. ואני שוב ממליץ בחום לקרוא את הקוראן, ותשוו אותו, בעיקר את סורת יוסף, מה שקורה שם. לכן אני מתנגד לכל מה שישראל עושה שם, שמצביע ומראה על ריבונות ישראל. אתן לכם כמה דוגמאות. צריך לסיים וגם רוצים את זה. לסיים? אין בעיה. אתן לכם כמה דוגמאות לעניינים. שימו לב. פה שער המוגרבים. אתם מכירים? יש רמפה שעולה היום. היום הרמפה הזאת היא רמפה שעשויה מגשר עץ כזה, בגלל שהרמפה התמוטטה בגלל גשם שהיה לפני כמה, 15 שנה בערך, והסוללה הזאת התפוררה. אבל כולם יודעים שגשר עץ מתישהו גם הוא יגיע סופו, כי זה עץ, זה לא ברזל. הלכה עליית ירושלים, תכננה גשר ברזל שמתחיל באיזשהו נקודה פה, עומד על רגל אחת גדולה, גדולה וחזקה, הרחק מהחומות באמצע, והגשר כמעט ולא נוגע בחומה, כדי שלא יגידו שאנחנו עושים את החומה. עומד בזכות עצמו, כן, ואפשר יהיה ללענות עליו, כן, כי המשטרה צריכה את זה בנכון. והלכה עשתה מכרז בינלאומי לביצוע הגשר, וקמה צעקה גדולה ומרה של מוסלמים, מה, הולכים להרוס את אל-אקצא, וצלצול הזה, קלינטון היה נשיא ארצות הברית, היה 96 כמובן, וכל העולם התחיל להשתולל, שהיהודים הולכים להרוס דלאקסה, להרוס דלאקסה, כאשר כל מה שעיריית ירושלים רוצה זה לעשות גשר מחוץ להר הבית, שבכלל לא נוגע אפילו בקיר. אבל לך, כבר זה יצא, רוצים להרוס דלאקסה, לך תתווכח. וממשלת ישראל כפתה על העירייה לגנוז את התוכנית, בגלל הרעש והצעקות שמוסלמים נאמרים בכל העולם. השאלה היא למה? מה לעזאזל אכפת להם אם משטרת ישראל נכנסת להר הבית דרך שער המוגרבים באמצעות גשר ברזל שעומד בזכות עצמו או בגשר עץ שהוא עומד על סוללת עפר? מה ההבדל אז הזה? הסיבה היא מאוד מעניינת. סוללת עפר הזאת הוסרה באמצע המאה ה-19 על ידי ארכיאולוגית בריטית, קתרין קיי, שחפרה בירושלים ביסוד. והיא מצאה שער בקיר החומה, שנמצא מטר וחצי, אולי קצת יותר, מתחת למפלס של רחבת הכותל של ימינו. נמצא למעלה, קבור, כמובן שפעם זה היה פתוח, לפני שהרכבת הזאת התכנסה לחול. היא תיעדה אותו, היא ציירה אותו, והיא מדדה בדיוק איפה נמצא, יודעים בדיוק איפה נמצא מהפינה הדרומית ומלמעלה. זאת אומרת, יודעים בדיוק איפה נמצא מתחת למפלס. מה הם פחדו? שאם יהיה גשר ברזל שעומד בזכות עצמו, אין צורך יותר בסוללה. אז יבואו הציונים, יפנו את הסוללה, וכל העולם יראה את הגשר, את השער. וכולם ישאלו, מה זה השער הזה? ואז תדעו את כל המשנה, ימצאו שהשער הזה מוזכר שם. זה אותו שער שהכוהנים, אחרי שהם טובלים במקוואות שלאחרונה נמצאו פה באזור הזה שמתחת למחתמה, היו הולכים ונכנסים דרך השער הזה אל הר הבית, דרך מנהרות שהיו מתחתיו. זאת אומרת, ברגע שהגיע גשר ברזל החדש, ניתן יהיה לחפור, להראות את השער ולקשר אותו עם מה שארכיאולוגים יודעים לספר מהמשנה. זאת אומרת שהיהודים יוכיחו שהם היו פה לפנינו, ואז כל העולם יגיד, רגע, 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 היהודים היו פה לפניכם. ולכן הם מתנגדים לבנות את הגשר עם ברזל.
כדי שהסוללה תישאר שם לתמיד. אוקיי? הנה לכם דוגמה להתנהלות שלהם, כדי למנוע מישראל ולהוכיח פה, והיהודים להוכיח בה. יש לנו עוד 5 דקות? ב-2008 מדינת ישראל מחליטה לבנות משהו כמו 8-900 דירות בשתי שכונות חדשות שנוסדו אחרי 6 הימים, הר חומה ופסגת זאב, בחלקים שסופחו להעיר אחרי 5 הימים. כמובן שהם לא אוהבים את זה, שזה מראה שישראל פה הולכת להישאר לתמיד. וערוץ הג'יהאד התקשורתי אל ג'זירה מקדיש באותו יום, 1 ביוני 2008, מקדיש לסיפור הזה 15 דקות במהדורת החדשות המרכזית שלו, 23:00 בלילה. 15 דקות במהדורת חדשות זה לא ים של זמן, זה אוקיינוס של זמן. הם בהתחלה מביאים כתבה של השליחה שלהם בירושלים, שיוצרת רושם כאילו שישראל הורסת את כל החלקים המוסלמים של ירושלים בשביל לקרוא שכונות יהודיות. שקר. אחרי זה מביאים את חליל תפחצ'י, זה שהממונה אז על המיפוי ברשות הפלסטינית, הוא ממשיך לספר סיפורי אלף לילה ולילה, איך ישראל מרחיבה את ירושלים כל הדרך עד לירדן. הוא כנראה חושב שמעלה אדומים ומישור אדומים ומצפה יריחו וכל הלאה, זה חלק מירושלים, בסדר. והם חיפשו ישראלים בשביל להרדת עליו בשידור חי. משרד החוץ לא רצה להיכנס למערכה הזאת, והוא לא הופיע. אז הם פנו אל עבדכם הנאמניות, שאני כאן מדבר קצת ערבי, בשביל להרדת עליי בנושא הזה. שמתוך חשש שלא כולם ידעו ערבית, תרגמתי את זה לעברית. המראיין ג'מאל ריאן, המגיש הראשי של ג'זירה והמאסטר מיינד של התחנה הזאת. זאת אומרת, האדם מעצב את הקו התקשורתי של ג'זירה, את הג'יהאד שלה נגד השליטים הערבים, נגד אמריקה, נגד ישראל ובעד האחים המוסלמים. הוא היה פעיל של האחים המוסלמים בירדן, המלך חוסיין זרק אותו, הלך לקטאר, נהיה המגיש הראשי של ג'זירה, ועד היום הוא מנהל את הג'יהאד התקשורתי של ג'זירה נגד כל מי שהם לא אוהבים ובראשם ישראל. הוא יושב בדוחה בירת קטאר, אני יושב בתל אביב. וראיתי את שתי הכתבות הקודמות, התעצבנתי לא לומר. هذا القرار هل هو دق مزيد من الأسابيع في نعش المفاوضات الفلسطينية الإسرائيلية؟ أنا أريد أن لا أفهم هذا الكلام. هل على إسرائيل أن تبحث عن إذن من أي في العالم؟ هذه عاصمتنا منذ 3000 عام وكنا هناك إنما كان أباؤكم يشربون الخمر ويأذون البنات ويعبدون العزى ويأكلون المناه فلماذا علينا أن نتكلم عن هذا الشيء؟ هذه هي مدينتنا من 3000 عام وإلى أبد الآخرة. إذا كنت تريد عفوا إذا كنت تريد أن تتحدث عن التاريخ أيضا نحن نتحدث عن القرآن. لا يمكن لك أن تلغي قط من القرآن. أرجوك أن تبتعد عن الألفاظ التي تسيل العرب والمسلمين. رجاء لنبقى في موضوعنا. لو سمحت. الآن هذا القرار لا يتعارض. لم يرد ذكر القدس في القرآن. سبحان الذي أسرى بعبده. ذكر القدس لم يرد في القرآن. مرة واحدة. يا سيدي لنتحدث بالسياسة. عفوا. لنتحدث بالسياسة. من الجزيرة. لنتحدث بالسياسة. لو سمحت. القدس خارج المفاوضات. القدس لليهود نقطة. لا يمكن الكلام عن القدس بأي شكل من الأشكال. وأنتم تعيدون هذه الكثيرة مرة تلو الأخرى. المستوطنات يا سيدة المستوطنات. المستوطنات. كل شخونة. القدس كل شخونة. كل شخونة إسرائيل القدس لخموت هي نخلوت. על פי הגדרה שלהם. אנחנו נתקלם על שיקר, אנחנו נתקלם על שיקר ג'דידה, דחל מדינת ריקוי. حوالي 1000 وحدة وكان هناك قرار بإقامة 10,000 وحدة وتم وقف هذا القرار والآن تتم عملية تسريبات من تحت الطاولة 1000-2003 يعني القدس ربما تشمل الضفة الغربية بعد ذلك أليس كذلك؟ يا أخي إسرائيل
الفرق التي تقيمها قطر في جزيرة قطر. فما شأن لكم بالقدس؟ القدس مدينتنا يا عبد الأبدين، ولا شأن للجزيرة الجزيرة ولا لأحد في مدينة القدس. نقطة، هي مدينة لليهود فقط، ليس لأحد أي شأن في مدينة القدس. يعني طب أنا أتصور كانت أزكي يشو كم دكور شافوا بوبو ممشيخ لدبر يعني تخلويون كل الدبرين الأخرين. זה היה באחד ביוני 2008. ללא ספק הוא הרגיש רע מאוד כתוצאה מהרעיון הזה, שבו הוא נותר ספיצ'לס והרבה מאוד מהחלקים, ואחרי התוכנית בחצות הוא צלצל לנציג אל-ג'זירה בישראל וירד עליו, למה שלח אותי? מי שקורא לאנשים זה אנשים במקום. אמר לו ווליד אל-עומרי, השליח של ג'זירה בישראל, זה הישראלי, תתמודד. אין אפשרות להחביא אותם תחת השטיח, משרד החוץ לא רצה להופיע, זה מה יש, צריך להתמודד מול הדבר הזה. מאז 2008 הוזמנתי הרבה מאוד פעמים לאל-ג'זירה, אבל לא לתוכניות שלו, וחשבתי שהוא לא אוהב אותי. מה לעשות, לא, הוא לא אמר את זה בפועל מפורש, אבל ראיתי שאני מוזמן להרבה מאוד תוכניות חוץ מאשר למהדורת החדשות העיקרית שהוא מגיש. באוקטובר 2015 התחילה אינתיפאדת הסכינים. בסוף אותו חודש צלצל אליי מישהו מג'זירה בירושלים ואני מוכן לבוא להתראיין על זה. אז אומר לי, הערב ב-11 ורבע. אמרתי לו, 11 ורבע זה מהדורת החדשות המרכזית, שבדרך כלל ג'מאל היה מגיש. לי אין בעיה, אבל אם הייתי אתה, הייתי קודם בודק עם ג'מאל ריאן שהוא מסכים, אם הוא אחר מגיש. אז הוא אומר, טוב, אני אחזור, חוזר אליך. חוזר אליי 5 דקות, אומר לי, תשמע, אתה לא יודע ממה הצלת אותי. צלצלתי לדוחה, לקטר, ושאלתי את ג'מאל ריאן, אם זה בסדר, אם אני מזמין אותך. אז הוא אמר לי, ככה הוא מספר לי, הוא אמר לי שהוא בירושלים מזמין אותי, כדאי. אז ג'מאל ריאן לוקח את המטוס הראשון לישראל, מטל פה כדור בראש. זאת אומרת, לא, פייר, אתה מפותח. או יוצא כאן על ביתון, למי שמכיר את הדימויים של הימין האחרון. אז טוב, אז הבנתי, והוא בא לי מאוד, הבחור בירושלים שהצלתי אותו, לקח מישהו אחר, לא יודעת מי לקח, ובסדר. אז הבנתי שג'מאל ריאן אכן לא רואה. אתה אומר, בדצמבר אותה שנה, ב-15, זאת אומרת לפני כשנה וחצי, אל-ג'זירה מתחילה תוכנית חדשה, ששמה נחנו אל-ג'זירה, אנחנו אל-ג'זירה. בתוכנית הזאת, זו תוכנית שנועדה להנגיש את המגישים של אל-ג'זירה, את הקריינים, לקהל. כי רואים פרצוף שמדבר, אבל לא יודעים מי, מה, כמה, למה. בתוכנית הזאת, פעם בשבוע, חצי שעה, יושב שדרן או שדרנית על קורסה, ומספר על עצמו, על עצמה, איפה נולד, איפה גדל, לבית ספר, אחים, אחיות, הורים, סבא, סבתא, בעל או אישה, ילדים, איפה למד, איפה עבד, כקריין, על ההיסטוריה, הביוגרפיה המקצועית שלו. פשוט דיבור, כן, למרות שגם בני אדם רגילים עם ילדים ועם, כן, בעל או אישה, דברים כאלה, כמו כל אחד. הראשון היה ג'מאל ריאן, שדיבר על עצמו. הסדרה הזאת, התוכנית התחילה איתו, עם ג'מאל ריאן, ונראה לכם רק דקות בערך, או כמעט 30 דקות, ותוכנית מאוד מקצועית, מאוד ככה יפה. אני גזרתי 2.5 דקות. إذا ودي يقدم روايته أنا قادر على طحن هذه الرواية. الجزيرة تعتمد على الرأي والرأي الآخر. وعدم وجود طرف ثاني تصبح يعني صوت واحد وغير مقنع. لو بحس إني بحس إني منبر الدفاع عن القضية الفلسطينية. لا بيفتي. في بعض الأحيان أعتقد في مواقف صعبة بالنسبة لي تكريم الموقف الإسرائيلي. أعطيكم مثال، كان معي
بروفيسور من جامعة بار إيلان اسمه دخل كتاب مقابلة وهدف المقابلة والحديث عن أسباب استمرار الاستيطان في الضفة الغربية والتوسع الاستيطاني في القدس وغير ذلك. فطرحت عليه هذا السؤال، شو الهدف؟ فقال لي القدس لليهود نقطة، هذه عاصمتنا من أبد الآبدين، أنتوا العرب والمسلمين لما كنتوا في القدس كنتوا تشربون الخمر وتوبون زي بتوخى الخيون هم يخنسوا إنسر لتوخى التخنين. نتكلم عن هذا الشيء، هذه هي مدينتنا من خلاص على العالم. لو كنت تريد ان تتحدث عن التاريخ لا يمكن لك ان تلقي القدس من القران. طبعا الدكتور فهمان قال لي القدس لم تلقي القران، فعلا القدس لم تلقي القران، لكن الله اسعفني في تلك اللحظه قلت له سبحان الذي اخرج عنك. אוקיי, זאת אומרת, וזה קרה בסוף 2015, מ-2008, יותר משבע שנים, שבע וחצי שנים עברו. עכשיו, הבן אדם הזה מראיין כל יום עשרות אנשים, כי הוא מגיש יותר מאשר מהדורה אחת. והבן אדם זוכר בעל פה, שורה אחרי שורה, ראיון שהיה לו לפני שבע וחצי שנים. הוא כנראה הולך בבית עם בובה בדמותי. עכשיו, לא, באמת השאלה היא, למה אדם כזה, שהוא באמת אדם עסוק מאוד, מה שיש לו לזכור זה שורות שלמות מראיון שהיה לפני שעה וחצי שנים. מה לעזאזל הפך את הראיון ההוא למשהו שהוא זוכר? אני כמעט בטוח שהוא לא זוכר שום ראיון אחר באופן הזה שהוא זוכר את זה. למה? כי אתה תיקנת אותו. כי פעם ראשונה. הוא עומד בפני קיר ברזל של עובדות ושל סיפור שנשמע אותי. למה? כי הוא יודע בדיוק את האמת. דוקטור פאמה, כן? דוקטור מבין עניין, הוא יודע שירושלים מופיע בקוראן. אבל אללה עזר לי לרמות, לשלוח פסוק שלא מוכן לדבר בירושלים. זה מה שהוא אומר בעצם. זאת אומרת, הוא הוצג אז כעירום ועריה, ולכן הוא אומר, הוא רק יפסח. מצבים קשים, מגדיר את זה לפעמים, הייתי לתמותה, נותן לך חייה. אוקיי, זו דוגמה. אבל שימו לב, כמה שזה נראה אולי כרעיון מוצלח, הבעיה היא שהמלחמה נמשכת כל הזמן, תראו את זה לדוגמה הפשוטה. הדבר הזה, זה צעיף כזה פלסטיני שמותחים בהפגנות, וזה של אש"ף, לא חמאס, זה דגל אש"ף, על כל צלן, ירושלים שלנו. ממתי? לא חשוב. זה הם מראים, בלי בעיה. בצד השני, פלסטין. אז איפה ישראל? הם רואים את הקשר. הם מבינים שאם יהיה להם את ירושלים, כל פלסטין תהיה שלהם. כי היהודים יאבדו את התקווה. ולכן, כל עוד זה לא בידי יהודים, לא צריך לעשות שם כלום. ירדן יכולה לשנות שם. ברגע שיהודים נכנסו לשם ולקחו את המקום, זה צריך להיות בירת המדינה הפלסטינית. כי העולם מסכים על הדבר הזה. למה ירדן לא לקחה את ירושלים? כי בירתה, אם היא כל כך חשובה לאסלאם. כי היא לא הייתה בידי יהודים. וכל עוד היא לא הייתה בידי יהודים ב-67, לא צריך להקים מדינה פלסטינית. לא צריך לתת את זה. זה גם מסביר את העובדה. מסביר את הראש. את השאלה למה הירדנים לא הקימו מדינה פלסטינית ובירתה ירושלים. כי לא צריך לעשות כלום. ערבים, לא חשוב. לא צריך לעשות כלום כל עוד לא בידי יהודים. ברגע שמגיעים היהודים למקום, זה כבר אתגר על האסלאם. ולכן הבעיה. רק דבר אחרון אני רוצה להראות. לגבי אנחנו אסחאב אל-בית, מי פה בעל הבית. מה שהם עושים, השכם והערב, זה מוכיחים שהם בעלי הבית. למשל, באמצעות חפירות. 99, ממשלת ישראל נרדמת בשמירה, מביאים בולדוזרים, ואפילו בתצלום הזה, בתצלום אוויר, רואים פה בולדוזר, כן, בתוך העיגול, רואים? כן. זה, כן, בולדוזר, והם חופרים
את הגרם הדרגות הזה שיורד אל הרחבה ההרודיאנית הזאת של מה שנקרא אורבות שלמה, הופכים את זה למסגד, הורסים עם בולדוזרים, הורסים עתיקות יהודיות, עתיקות מוסלמיות, עתיקות נוצריות, עתיקות בית ראשון, בית שני, כל מה שאתם רוצים, כל מי שהיה בירושלים, יש שם דברים, מטבעות, רצפות, קדים, כל מה שהיה שם. למה עושים את זה עם בולדוזרים? אם אתה חופר בהר הבית, אם אתה חופר שם, אתה חופר עם מברשת, בשביל לא להרוס, בשביל לתעד, בשביל לשמור עתיקות. אבל מה אשפת להם? זה שייך לדין באטל, ליהדות או לנצרות, מה זה חשוב? אפשר עם בולדוזר לזרוק את הכל החוצה. למה? כי אנחנו אסחב את בית. אנחנו בעלי הבית ולא היהודים. עד כך, כשהתנועה האסלאמית שעמדה מאחורי הדבר הזה, ששחררה את סלאח, כשהיא מזמינה אנשים לעצרת שלהם על אקסה בסכנה, כן, על אקסה פיחת דם, זה המודעת קיר שלהם מ-2001, שנתיים אחרי ההרס, כן, מראים בגאווה רבה את גרם המדרגות הזה שהם אז עשו, שיורד שם בחפירה שהם עשו, וכמובן את הבולדוזר. למה? שזה כמובן מנוגד לחוק העתיקות הישראלי, שאוסר להכניס כלי חפירה, בוודאי כאלו, לאזור עתיקות כמו הר הבית. למה? אנחנו אסחבים. אנחנו בעלי הבית. זאת אומרת, המאבק על ירושלים בעצם הוא מי בעל הבית על הדת האמיתית, דין דרחק. כי שמה זה יקרה. לא לשווא, בלי סוף חדיתים מדברים על ירושלים כמה שנקרא ארד ומחשב ומנשב, על מקום שממנו מתחיל תחיית המתים ויום הדין, כן, זה במסגרת החדיתים שהומצאו על ירושלים כדי להגדיל אותה, לכבד אותה יותר מאשר מכה, ואם אתם יודעים, הסירת, כן, אותו דרך, אם אתם הסירת המוסתקים מהסורה הראשונה של הקוראן, זה אותה דרך מתוחה שהיא חדה כמו תר או של סכין, שמתוחה בין הר הבית להר הזיתים, ומתחתיה נמצא גיא בן הינום, הגיהנום, שלתוכו יפלו כל הרשעים. אוקיי, תראו לכם איך ירושלים הופכת להיות אפילו למשהו בעבר. אסכטולוגיה האסלאמית והכל, העיקר להגדיר את ערכה לאסלאם על חשבון היהדות ועל חשבון מקרא, כדי שלא תהיה של היהדות ושהיהדות תשאר לעולם, דין באטל כשהאסלאם הוא דין חי. עכשיו השאלה היא, וזו השאלה שלנו, האם אנחנו נכנעים לנרטיב כזה שתכליתו להציב את האסלאם כדין חק ואת היהדות כדין באטל, כדת שבטלה מן העולם, איבדה את כל מה שהיה לה, ארץ, אנשים, נביאים, קדושות, או שאנחנו אומרים להם, חבר'ה, תתכבדו בעיר הקודש שלכם, מכה, לאף אחד אין בעיה עם הדבר הזה, תרצו גם מדינה, ירושלים שייכת הרבה לפני כן לתרבות אחרת, לדת אחרת, שהיא דין חק לא פחות מהאסלאם, ותתמודדו עם הדבר הזה. להערכתי הצנועה, זה מה שצריך לומר. אסור להיכנע, כי אם אתה נכנע ותוותר את ירושלים, סופך נצטרך לוותר על כל השאר. וסלאם עליכם ורחמת אללה וברכה. אני אפתח אולי לשאלות, הערות. בבקשה. השאלות, רגע, שאלות זה משפט. שאלה זאת אומרת שבקצה הוא יש סימן שאלה. על מה? אמרת ש... תחביר. אז אמרת שנשים אין פחות או יותר עניין בדבר הזה. מסורתית. מסורתית. אבל היום הם באוונגרד של כל המלחמה נגד... כן, כדי למצוא, כדי לא להראות שהם פחות אנטי-ציונים מהסונים. כי הרי זה ריב על הלגיטימיות של האסלאם. מי המוסלם הנכון, נשים הוא הסוני. כי הם עושים תקפיר אחד לשני. אבל האם לא אמור להיות עניין בכל ה... אז אני אומר לך, אם הם יראו שהם פחות אנטי-ציונים מהסונים, אז הם יראו כאילו שהם נכנעים לציונים, ולכן הם לא לגיטימיים כמוסלמים. כמוותרים על הקדושות. אוקיי, המצב ברור, ואני חושב שאתה משכנע את המשוכנעים. מה עושים? לא יודע. לא, כן. ברגע שהדבר הזה מתפרסם, הופך להיות נחלת הכלל. אתה יודע שעד
הרבה מוסלמים לא ידעו שירושלים לא מוזכרת בקוראן. אני יודע, כי אנשים כתבו לי, פתחת לנו את העיניים. אני לא מדבר על יהודים ונוצרים, מוסלמים לא ידעו את זה. גם הוא אגב לא ידע. הוא חשב שאל-אקצא זה ירושלים. אוקיי, צריך. אתה יודע, חז"ל אומרים, אין עליך המלאכה לגמור, ואי אתה רשאי להיבטל ממנו. זאת אומרת, המשימה היא ענקית. אתה לא יכול לסיים אותה, כי אתה רק אחד, אתה רק בודד, אתה רק מוגבל. אבל אתה לא פטור ממנו. למרות שאתה לא יכול לסיים את העבודה. בסדר? בבקשה, תראי. לא, מה פתאום? ממש לא. יצחק רייטר כתב ספר. יש שם זכנים שהיו כאן, באוניברסיטה הזאת, היו הופכים אותך לתימהוני. אני חושבת. תראי, אז בואי נגיד לך. אכן הקהילה המזרחנית היום מחולקת באופן גס, אני אומר, כן? סכמטי. לחסידי ברנרד לואיס הריאליסטים, שאני מתקבל מהם, ובין חסידי סעיד, כן? סעיד הפלסטיני הנוצרי, אדוארד סעיד, שרואה בכל המדע המזרחנות כלי קולוניאליסטי בשביל לשעבד את העמים הערבים והאסלאמים, בשביל שהאדם הנאור, כן, במירכאות, הלבן, האירופי, יצליח להשתלט עליהם, לנצל אותם. תקראו את הספר שלו, אוריינטליזם, איך שהוא מבזל. אוקיי, אז הוא הצליח, אני אומר, לסרס את המחקר, כי ברגע שאדם חוקר ואתה אומר, קוראים לך אוריינטליסט, בהיבט השלילי של המילה, שכל מה שאתה מחפש זה רק לבזות את האסלאם ולראות שזה קשקוש בלבוש, אז אתה לא בסדר, אוקיי? והוא באמת הצליח לסחוף אחריו הרבה מאוד אנשים, כולל את הארגון הגדול ביותר של מזרחנים בארצות הברית, מסא, Middle East Studies Association, שהפך עם השנים להיות לארגון אנטי-אמריקאי, אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, פוסט-מודרני, אנטי-קולוניאלי, וכל הדברים הללו, בהשפעתו של אדוארד סעיד. נכון שיש לא מעט אנשים שנקעה נפשם מהמסר המוזר הזה של אדוארד סעיד, והם פרשו ממסע והקימו ארגון אחר שנקרא אסניה, תחת הנהגתו של ברנרד לואיס ופואד עג'מי, ערבי בכלל, שהלך עם העניין הזה נגד כל אותם אנשים. והקימו ארגון אחר, והיום הקהילה המזרחנית מחולקת, אני אומר ברצועה סכמטית, כן? יש הרבה שבאמצע, אני חושב, בין תומכי אדוארד סעיד מסע לבין תומכי ברנרד לואיס אסניה. אז אתה צודק, כן. פוליטיקה יש פה גם, כן. יש לנו מצב של סטטוס קוו פה עכשיו. אין סטטוס קוו, יש מלחמה. אז זהו, אז בעצם יוצא לנו מצב שאני רואה הצלחה מאוד משכנעת של ארגונים אסלאמיים ומדינות אסלאמיים על מאבק על הר הבית. למשל, אונסקו, שזו הצלחה לא נורמלית. ומנגד, אני לא רואה בכלל פעילות של לא הממשלה, לא גופים פוליטיים בנושא הזה. אתה צודק לחלוטין. ואותו אירוע שמשרד החוץ נמנע מלהגיע, זה אחד דוגמה לדבר הזה. משרד החוץ, שנים על גבי שנים, עובד תחת דירקטיבה. תחת הוראה, לא להתייחס להיסטוריה, לא להתייחס לדת. אנחנו רוצים שלום, ושלום, ושלום, ושלום. לא רוצים משא ומתן, ושלום. לא להתייחס לזכויות היסטוריות, אפילו לא סנרמו, אפילו לא בהצעה בלפור, לא לדבר על זה, להניח את זה, לא לדבר על זכויות דתיות, זה הדירקטיבה של משרד החוץ. עוד מי שאחראי על זה, זה עוד שמעון פרס, ואבי גיל, ויוסי ביילין שהיה שם, הם יצאו את הדבר הזה ותקעו אנשים שזה האג'נדה שלהם. לכן אגב, משרד החוץ הוציא את עצמו כך או אחרת מהעשייה הדיפלומטית הישראלית, אם יש לו שם לב. יש משרד לעניינים אסטרטגיים, יש משרד למשא ומתן, יש משרד לעניינים אזוריים. תחומי העיסוק של משרד החוץ חולקו למיניסטריונים אחרים בגלל שמשרד החוץ תקוע עם קבוצה של אנשים שהובאו על ידי פרס. שיגידו רק את מה שאנחנו רוצים, שלום, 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 שלום. אז יש מישהו שמנהל את המעבד הזה או שלום? ארגונים, אנשים בודדים, לצערי, לא משרד החוץ של מדינת ישראל. בבקשה. כל ישראלי שבא ועומד כנגד העולם כמוך, או אפילו השר גלעד ארדן, ונופל בטענה שלנו שאנחנו היינו קוראים להם. מה שווה בעיני הטענה שלנו? האם זה שווה אותך?
תראה, המאבק שלנו בסופו של דבר הוא לא נגד ג'מאל ריאש. הוא תקוע, הוא איש החינוך המוסלמים, אני לא אשכנע אותו. על פי החינוך המוסלמים, כל הארץ הזו צריכה להפוך לחליפות אסלאמית, וירושלים צריכה להיות בירת החליפות האסלאמית, ראשידה, כן? אני יכול להראות לך את זה מבולד. איתם אין לי שיג ושיח, הם שיחלמו, זה בסדר. הבעיה שלי זה עם אירופאים, עם אמריקאים, שנופלים שדודים לפרופגנדה הערבית והאסלאמית. שם, ושם יש תקווה. כי אם אתה מעלה אמריקאי, אתה מראה לו את הדברים הללו שראית עכשיו, בהרצאה הזאת, והאמריקאים מבינים מיד, והאמריקאים נורא לא אוהבים שעומדים עליהם. ואם אתה מציג את השקר האסלאמי לגבי ירושלים, מול האמת ההיסטורית שהוא מכיר אותה מהמקורות הנוצריים או היהודים שלו, זה מדבר אליו, הוא מבין אותך. ואם אתה מסביר לו את זה, לאט הוא מבין מהר. שאלה טובה. כשאני עושה את זה, אני יודע מה אני עושה, מה שאחרים עושים. תראה, חברי וידידי, פרופסור יצחק רייטר, כתב ספר חשוב מאוד, ממקה לירושלים בחזרה, על כל הלגנדות על ירושלים והכל, חלקים ממה שדיברתי היום נמצאים בספר הזה, אתה יכול לקרוא את זה. זה גם באנגלית, אבל אתה יודע, אנשים לא קוראים ספרים. אנשים במקסימום רואים הרצאה ביוטיוב. זה, מזה אנשים שואבים את הידע שלהם, תקנו אותי אם אני טועה. פייסבוק, כן. איך אתה מסביר את המרבות משהו של הנצרות, העולם המערבי הנוצרי, אל מול המוסלמים, כי המאבק עם היהודים, לדעתי לפחות, הוא המאבק היותר קטן. המאבק שלהם אמור להיות עם הנוצרים. אתה צודק. אבל הנוצרים במשך 2,000 שנה התעייפו, איבדו את הרצון להילחם, וכל מה שהם עושים היום זה אפיזמנט. זאת אומרת, מנסים לפייס את המוסלמים, ראה איך נסוגו בהם מציטוט של אחד האפיפיורים במאה ה-16 שאמר שהאסלאם רק הביא נזקים לעולם. מישהו ציטט את זה לפני כמה שנים, וכל העולם האסלאמי ירד על פי ציטט. בינינו גם צדק, לא חשוב. אבל כל העולם ירד על, כי זה לא פוליטיקלי קורה. ומה לעשות, היום הנוצרים, עד לכך שהנוצרים פוחדים לדבר על הצרות שמתרחשות מול עיניהם לנוצרים במזרח התיכון. מה, מישהו שמעת הפגנות של נוצרים נגד הרדיפה של נוצרים במצרים, בעיראק, בסוריה? שמעת הפגנות כנגד מה שעשו בבית לחם, שסילקו את רוב הנוצרים המוסלמים, כן, הבעיה מערב סוואחה, מבית ג'אלה? בית ג'אלה הייתה עיר עם 100% נוצרים, היום זה 100% בדואים מוסלמים. מה קרה? סילקו אותם. ממש, עכשיו פרצו להם בגירות ולך לזזל. אם הבנות שלך, אתם שכנו עושים לך את הבנות. זה מה שקרה בבית ג'אלה. אז למה הנוצרים הגיעו? כשמאל באסלאם, למה הגיעו? ממתי הנוצרים אכפת להם מנוצרים? אז רגע, מה בעצם החזקה לכל הנוצרים ערבים שטוענים שהם פלסטינים ויש להם חזקה? הם פוחדים, לכן הם שרים את הזמירות של מי שמחפש אותם יותר. מדינת ישראל לא מעניין, אבל לכן הם לא מרגישים חובה לזמר את הזמירות שאנחנו רוצים לשמוע. מעטים עושים את זה, האב נדף, אחרים, אבל רוב הנוצרים בארץ, גם הרשות הפלסטינית וגם בתוך ישראל, מפוחדים מהמוסלמים. אבל הם קוראים לעצמם פלסטינים נוצרים עם חזקה שבעצם אין את זה. הם יגידו הכל על פי מה שהם חושבים שהמוסלמים רוצים שהם יגידו. מה הם אמינים? בבקשה. מה? כולם סונים. בעקבות מלחמת 2006, כ-10 משפחות בדבוריה, אתה יודע, בכפר שנמצא בשיפולי ארתבור, עברו לאסלאם השיעי. בעקבות ההצלחה של החיזבאללה ב-2006, החרימו אותם בכפר, זרקו את הילדים לבית ספר, שרפו להם את המכוניות, לא נותנים ללכת למכולת. חלק חזרו בתשובה לאסלאם הסוני, חלק עזבו. סובלנות, כן. איי. בירושלים? לא. ככה כתוב, תפריד את התפילה דרום. אז הפרשנות זה שם קודם בירושלים צפון. אולי אין להם מזרח. אגב, יש סימנים, שמזה לאחרונה קראתי מאמר בנושא הזה, גם טקסטואליים, אבל גם כיווניים, כל מיני מסגדים,
שהם בכלל מוכוונים לפטרה. פטרה. בדרום ירדן. יש מסגדים בירדן ובעיראק שהצד השווה לכולם, שהם כולם בונים בפטרה. כי מכל מיני כיוונים שנחתכים, כן? שניים נחתכים בפטרה, והרבה נחתכים בפטרה. זה גם כן משהו שאולי שם היה מקום קדוש, אולי שם היה לקסה משם, לא יודעים את זה. כן. נורא פשוט. למשל, להציב בכניסה לירושלים ברוכים הבאים לבירת העם היהודי מאז 3,000 שנה. בעברית, אני מדבר שקר. ממש לא. בעברית, באנגלית, בצרפתית, באיטלקית, ברוסית ובערבית. אוקיי? הלאה. הייתי משנה את הסימול של נתב"ג מ-TLV ל-JSM. שכל מי שמגיע לארץ יגיע ל-JSM ולא ל-TLV. אוקיי? כי אתה יודע, זה עיר אווירה, פחות או יותר. הייתי מחליף את כל הבקבוקים של גולדסטאר והבירות האחרות בכניסה ללוד, בתמונות ירושלים. דוגמה, מה שהייתי עושה. ויש עוד כל... יותר מזה. לא הייתי מציג את ישראל כמדינה שנוסדה לפני 70 שנה או ב-48, אלא כמדינה שנוסדה במינוס 1,000, כשדוד העביר את הבירה לחברון ירושלים. למה לא? מה, אסור לי? אז לקחנו 1,900 שנים, היינו בגלות, חזרנו. למה לא להגיד שמדינת ישראל היא מדינה... אגב, ירושלים, למי שלא יודע, היא אחת הבירות העתיקות בעולם. כבירה. אולי דלהי, לא, דלהי לא, יותר מודרני. בייג'ין? אתונה אולי, אבל אתונה לא הייתה עיר בירה של כל יוון, היא הייתה פוליס, היא הייתה עיר בירה של עצמה. כל עיר הייתה שם עיר בירה של עצמה, אוקיי? לכן כנראה ירושלים היא הבירה ותיקה ביותר, ועולה לא מכיר, כן. תראי, אז השאלה שלך מצוינת, אבל היא לא נכונה. ההנחה שלך לא נכונה. למה? במזרח התיכון, שלום ניתן רק למי שהוא לא מנוצח. מישהו בטוח בעצמו, מישהו מסוכן, מישהו חזק, שמסיר לשכנע את השכנים שלו שלטובתם, הם צריכים לעזור אותו במיוחד. זה לא, תראו, המילה סלאם בערבית, כל מי שמבין ערבית יודע את זה גם. סלאם זה לא מה שאנחנו אומרים בעברית שלום או פיס באנגלית. כי מה שאנחנו אומרים שלום או פיס בערבית זה סולח. זה סולח. זה ביטול כל הטענות, זה החיבוקים ונשיקות. סלאם בערבית זה הפסקת אש מתועדת. הפסקת אש עם מסמך, זה הכל. נון בליג'רנס. זה לא חיבוקים, לא נשיקות, לא שיתוף פעולה כלכלי, לא שיתוף פעולה אקדמי, זה מה שאומרים במצרים. מה שאומרים במצרים? סלאם. זאת אומרת, שלום חוזי, אני לא אומר שהוא רע, שלום רע יותר טוב מאשר המלחמה הכי טובה, אוקיי? אבל צריך להבין שהשלום שהם מציעים לנו זה non-belligerence עם מסמך ששווה כל עוד הם לא יכולים להביס אותנו. הפסקת אש. הפסקת אש מתועדת. אוקיי? זה מה שמציעים לנו, זה סלאם. השאלה אם צריך לשלם שזה, זה כבר שאלה אחרת. אבל זה הסיפור. וכשאנחנו נבין מה אפשר לקבל במזרח התיכון, נדע גם איך לדרוש את זה. אנחנו מדברים על פיס במובנים האירופאים והאמריקאים שלנו. הם מוכנים להציע לנו הפסקת אש של משהו אחר לחלוטין, ולכן לא נפגשים. כי אנחנו רוצים דבר אחד, הם מציעים דבר אחר, ולכן המסע ומתן לא מגיע לכם. זה הסיפור. צריך להביא את המזרח התיכון, צריך להביא את הראש במזרח התיכון, צריך להביא את התרבות, כן, ואת השפות של המזרח התיכון ובמדינות ערבית. ולכן אנחנו נכשלים, כי מי שמנהל את המדיניות הישראלית מול העולם הערבי, זה לא מזרחנים, אלא אנשים שמי שמייעץ להם זה יועצי תקשורת, לצערי הרב. תראו לי ראש ממשלה אחד ישראלי שידע ערבית, נשיא אחד ידע ערבית. מי זה? נבון. אוקיי,
מה כל השאר? נושאים ונותנים יהודים ערבים, אוקיי? וזה הסיפור. כשנדע, נבין את התרבות של מה שסבלנו, גם נתייחס אליה, הן לשלום, הן למלחמה. תודה רבה, אלוהים.